מנתוני ארגון הבריאות העולמי עולה כי 50% מהחולים הכרוניים אינם מקפידים על נטילה נכונה של התרופות שאותם הם מקבלים. במקרה של חולים שנוטלים תרופות רבות בו זמנית, העניין הזה עלול לא רק להוציא אותם מאיזון, אלא גם לסכן את חייהם. אז בפינת המומחה היום אנחנו נשוחח על העניין הזה בעזרתו של אריאל אברבוך, מייסד ובעלי חברת פארמקר. שלום לך. היי, ענת. באיזה סוגים של מחלות עניין נטילת התרופות הוא קריטי, נטילת התרופות? אז ככלל בכל הסוגים. אבל יש מצבי מחלה שבהם זה יותר קריטי מאשר בשאר מחלות האחרות. למעשה, נניח אם מדובר בכאב ראש רגיל, אז לוקחים כדור והוא עובר בסך הכל. בדרך כלל גם שכואב הראש, אנחנו לא שוכחים לקחת את הכדור. בדיוק. אבל יש מחלות כרוניות בעיקר, לדוגמה סוכרת, לדוגמה יתר לחץ דם, שאלה מחלות שכאשר לא נוטלים את הכדורים בצורה כמו שצריך, אז למעשה יוצאים מאיזון. לחץ הדם זה גם קשה לאנשים לזכור, אני מניחה, כי אם בן אדם, נגיד, כמו בדוגמאות שנתת, הוא מאזן את עצמו לאורך תקופה, הוא מרגיש שהכל בסדר. אין לו בזיג, הוא לא מרגיש שזה משהו ביום-יום, ואז שוכחים לקחת את הכדור פשוט. אז בדיוק. זה לא רק שוכחים, יש המון סיבות, אבל מה שאמרת זה מאוד מאוד נכון. הרבה פעמים מרגישים טוב או מרגישים בסדר גם כשלא מאוזנים. והבעיה בעיקר במחלות האלה זה שאלה מחלות ששוחקות את הגוף ופוגעות באיברים פנימיים בגוף לאט לאט. לדוגמה, יתר לחץ דם זכה לכינוי המפוקפק, הרוצח השקט. נכון. כי למעשה לחץ דם גבוה לאורך זמן באמת פוגע באיברים בגוף. בלי שאפילו שמנו לב. בדיוק, ולמעשה כל האנשים שמנסים לקחת את התרופות, אבל לא מקפידים על הנטילה הנכונה, ונטילה נכונה זה לא רק לזכור לקחת את הכדור, אלא גם הוראות נטילה נכונה. כלומר, זאת אומרת, אחרי האוכל... מותר לי לקחת גם תרופה אחת בסמוך לתרופה השנייה? בדיוק, בסמוך לתרופה השנייה, מזונות כמו שאמרתי, אינטראקציות עם מוצרים נוספים, שזה דברים שמאוד חשוב לדעת. כל אלה הם נטילה נכונה, ולמעשה מי שלא נוטל נכון, נקרא מטופל חסר הענות או עם בעיות הענות, וכמו שציינת, באמת מדובר על דברים מסוכנים ועד כדי 50%. אז מה אפשר להציע לאותם אנשים? אז תראה, אז בעצם החברה שהסעדתי עם שני השותפים הרוקחים שלי כמוני, הם בעצם, זה שירות למעשה של רוקח מלווה אישי. הרוקח המלווה האישי עושה שני דברים בגדול. אחד, זה ייעוץ תרופתי אישי, שלמעשה בודק אם באמת הסל התרופתי, בוא נקרא לזה ככה, שהחולה מקבל, מתאים לחולה, האם אין התנגשויות בין התרופות. והחלק השני שהוא לא פחות חשוב, זה הליווי הצמוד לאורך זמן. אנחנו מגלים ואנחנו רואים על המטופלים של החברה, שבאמת ליווי צמוד לאורך זמן מסייע למטופל להתמיד בטיפול התרופתי. מה זה אומר ליווי צמוד? מה, מרימים טלפון לבן אדם כל ערב? מרימים טלפון, זה במקרה אפילו הפחות. אנחנו מקפידים לפחות להגיע פעם בחודש, כמובן תלוי במטופל, יש כל מיני מסלולים. אנחנו משתדלים להגיע לפחות פעם בחודש, להרים טלפון פעם בשבועיים, להיות בקשר צמוד, ולמעשה אם לחולה גם מתעוררת שאלה, יש לו את הרוקח שלו שמכיר את כל התרופות שלו. וכמה זמן נמשך ליווי כזה? זה לכל החיים? אז תראי, אם אני אקח איזושהי דוגמה שאולי קרובה לליבך, תחום הכושר הגופני, אז לא מספיק רק להתאים תוכנית אימון אישית, או לוודא במקרה שלנו שהטיפול התרופתי מתאים, חשוב ללוות לאורך זמן. יש לנו איזשהו כלל אצבע, לפחות חצי שנה אנחנו אוהבים ללוות את המטופל ולוודא שהוא חוזר לאיזון. שבחצי שנה אפשר להקנות כבר הרגלי בסיס. ואחר כך אנחנו יורדים בתדירות בהתאם למטופל. יש מטופלים שבהחלט רוצים ומעדיפים שנשאר, במיוחד כאלה שהם בני משפחה של, כלומר אני רואה את אימא שהיא סובלת לדוגמה ולא מצליחה להיות מאוזנת, אז אני מבקש להמשיך את השירות עוד ועוד. אז גם הצופים שלנו ביקשו להפנות אליך שאלות בעניין הזה. שואל אחד הצופים, אני בן 55, נוטל כ7 תרופות שונות למחלות שונות. אני די מקפיד על הטיפול שניתן לי, אבל עדיין לחץ הדם שלי לא מאוזן. מה יכולה להיות הסיבה לכך? אוקיי, זו בעיה בהחלט נפוצה, והאמת שזה בעיה מאוד מתסכלת. 7 תרופות שונות זה הרבה מאוד. תחשבי כמה מתסכל זה ליטול 7 תרופות, להקפיד ועדיין לא להיות מאוזן. עכשיו, הסיבות בהחלט יכולות להיות מאוד מגוונות. החל חוסר התאמה של הטיפול התרופתי, וזה יכול להיות התנגשויות בין דברים, או למעשה תרופות שלא מתאימות למטופל הספציפי, זה הדבר הראשון שאותו רוקח מלווה בודק. אז אתם בודקים באמת מה הוא מקבל, ורואים אם יש שם איזה משהו שאולי מבטל אחד את השני. נכון, בדיוק. זה בדיוק מה שבאתי להגיד, שזה גם מבטל אחד את השני לפעמים, וגם לפעמים הבן אדם פשוט לא יודע איך ליטול, או לפעמים הוא עושה שגיאות, הוא לא יודע שאסור לקחת את זה עם מזון כזה או אחר. אלה דברים שבאמת רק בליווי צמוד. כן, יש מזונות שמפריעים לספיגה. נכון, יש מזונות שמפריעים לספיגה. ולמעשה, החלק השני זה יהיה הליווי ארוך הטווח. לראות שאחרי שבאמת זה מותאם, יש הצלחה. ובאמת, רק בליווי ארוך טווח אנחנו מצליחים לראות שהוא משתפר. אוקיי, אני מאוד מודה לך. בכיף.